וואו. היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. לא, לא, לא בא לי לומר את זה האמת. רציתי רק לומר היי. וואו. כבר על ההתחלה והתחיל לא טוב. אני כבר מלא זמן רוצה לעשות לכם את הפרק הזה. ואני לא רוצה להתחיל לבכות. למה אני כזאת רגשי? לא יודעת. רגע, תנו לי שנייה. אני כבר מלא זמן חושבת אם להגיד את זה או לא. ואני סופר לחוצה. אני אפילו הפכתי לאדומה. קצת, כן? שמים לב, לא יודעת. בכל מקרה... וואי, חם לי פתאום, ובכלל קר. לא יודעת למה חם לי, אולי בגלל שאני ממש כאילו לחוצה מלדבר על זה. אני לא חשבתי שאי פעם אני אגיד את זה. כן, רציתי לומר את זה הרבה זמן, אבל כל הזמן הכחשתי וחשבתי יותר מדי, ולא נתתי לעצמי פשוט להשתחרר, ו... רציתי להגיד לכם את זה מזמן האמת, מי שראה את הכותרת כבר מבין, אבל זה פשוט שאיך לומר במילים עדינות, נשרפתי מיוטיוב, בחול הם קוראים לזה burned out, שזה כאילו כשיוטיובר יוצר תוכן, whatever, פשוט... נכווה מהפלטפורמה, כל אחד והסיבה שלו, יש כאלה שבגלל שהם מעמיסים על עצמם בלוח זמנים ומעלים יותר מדי תוכן, יש כאלה שמרגישים שהם לא מייצרים את התוכן שהם רוצים לעשות, שאנחנו נגיע לזה בהמשך, ויש כאלה שלא יודעת כל אחד והסיבה שלו בעיקרון, הבאתי לעצמי מים, אני קצת רועדת, לא יודעת אם רואים את זה, אבל אוקיי, בלי אבל, פשוט אני אגיד את זה. רשמתי לעצמי נקודות, כמו תמיד לא רואים, כי הנקודות ממש כאן, אז אני כזה לא רוצה לחשוף לכם את כל מה שאני הולכת לדבר עליו, נעשה כזה נקודה נקודה. אז ככה, למה רציתי להגיד לכם את זה מלא זמן ולא אמרתי? כי פחדתי לחשוף את עצמי בצורה כזאת גדולה, לא יודעת. וגם אני פשוט מרגישה שזה צעד מאוד מאוד גדול, ואני לא יודעת אם אני מוכנה לעשות את הצעד הזה. אוקיי. אז האמת ש... אחת היוטיוברית שאני הכי אוהבת, היוטיוברית שאני הכי אוהבת יותר נכון, עברה ברנדאוט לפני כמה שנים, היא גם נשרפה מיוטיוב, כאילו לא באמת נשרפה, אתם מבינים שזה מטאפורה. ואני לא הבנתי, כאילו הבנתי למה היא התכוונה, אבל לא יכולתי להזדהות עם זה, כי לא הרגשתי את זה באותה תקופה כשהיא חוותה את זה, אני לא חוויתי את זה, אז כאילו הבנתי למה היא התכוונה וחיבלתי את זה, אבל עכשיו שאני בתקופה של היום, אני גם יכולה להזדהות עם מה שהיא הרגישה אז, כי אני ממש חווה את זה. לא שזה עכשיו איזה משהו כאילו דרמטי, כאילו אולי זה טיפה דרמטי ליוצרי תוכן, כי זה באמת משהו מאוד גדול, אבל זה לא באמת עכשיו דרמטי, בואו, אני בריאה, אני בסדר, יש לי קורת גג, יש לי אוכל, אני ישנה במיטה, הכל טוב, אבל זה הרבה מעבר, זה כבר קשור למשהו שאני אוהבת לעשות בחיים שלי, אני רק רוצה להעביר, אני לא פורשת מיוטיוב, אם זה כאילו משתמע שכן, אז לא, ממש לא. זה הרבה מעבר לפרישה, זה משהו אחר. אני כאן להישאר, לפחות בשנים הקרובות, אני לא יודעת מה יהיה בעוד כמה שנים, אבל אני מרגישה כאילו אני ממש חופרת, ועוד לא הגעתי לנקודה, ואני סתם עושה לכם בילד-אפ, אז אוקיי, יאללה, מיכל, קדימה. אוקיי, הנקודה הראשונה שרשמתי,
זה ש... אני לא יודעת אם שמתם לב, אבל נראה לי שכן שמתם לב, כי הרבה רשמו לי בפרטי בעיקר, למה את לא מפעילה את הערוץ הראשי, כבר חודש או יותר אפילו שלא העלית סרטון, ואתם צודקים, כאילו, נכון, נעלמתי. וואי, לפעמים החוט מחשבה שלי נקטע, אני מתנצלת, אני כאילו פשוט מסתכלת על כל מיני דברים מסביב, וגם אני חייבת להגיד לכם שהרבה יותר קל לי לשפוך את הרגשות עם עוד מישהו, אז כנראה שיהיה לי יותר כדאי לצלם את הפודקאסטים הבאים עם עוד חברים, כי עם חברים שלי כבר דיברתי איתם על זה, אז הם, אני לא יודעת אם הם מקשיבים לפודקאסט הזה, אבל הם בבירור יודעים מה אני הולכת להגיד. אוקיי, אז אני לא העליתי הרבה זמן סרטון, וזה לא שהתעצלתי, כי אתם מכירים אותי, אני לא בן אדם עצלן, אני מאוד אוהבת לעבוד, לערוך, לצלם, אבל היו לי רגעים שהייתי כאילו בלי השראה ולא היה לי מה לעלות, אבל האמת שזה קצת אחרת הפעם. הפעם אני פשוט הרגשתי בכל הזמן הזה שלא העליתי שאני כבר לא אותה מיכל. איזה דרמטית אני, וואי, אני מה זה לא דרמה קווין. אני לא רוצה לבכות. שנייה, תנו לי. אני שונאת לבכות, כאילו, מישהו אוהב לבכות, לא יודעת. בכל מקרה. אני מרגישה שכבר הרבה זמן אני לא מראה לכם את הדברים, כאילו, איך אני אגיד? אני מראה לכם את התוכן שאני אוהבת לייצר, אבל יש עוד המון תוכן חדש ואחר שאני רוצה לייצר. ואני לא מראה לכם אותו, כי אני פשוט פחדנית. אני... וואי, אני כבר לא יודעת איך... התבלבלו לי המילים. טוב, אני אחזור לנקודות, ואז הראש שלי יהיה יותר כזה ישר. אוקיי, אז כמו שאתם יודעים, אני יוצרת תוכן המון זמן, כאילו אני יוטיוברית כבר 8 שנים, אני בין הוותיקות ביוטיוב, ביחד עם, כאילו אני לא הראשונה ביוטיוב, יש מלא יש מלא יוטיובריות ראשונות לפניי, אבל אני כן בין הראשונות ובין הוותיקות, והתוכן שלי עם הזמן השתנה. הייתי ביוטרית, כאילו הייתי עושה סרטוני ביוטי, ככה בעצם התחלתי, וזה גם היה, כאילו, זה התגלגל מאוד בפוקס, זה לא היה בכוונה, לא תכננתי אי פעם להיות ביוטרית, זה פשוט קרה, כאילו, אהבתי איפור, אהבתי להתאפר, ראיתי כל מיני יוטיובריות בחול ובארץ, שעושות סרטוני איפור, אמרתי, בום, יאללה, אני רוצה גם לעשות את הדברים האלה של איך להתאפר, ועזבו את זה שלא התאפרתי מי יודע מה. התוכן שלי היה ביוטי, ועד שיום אחד החלטתי, מיכל, את באת ליוטיוב, כאילו את אוהבת ליצור תוכן, כי אז בזמנו הייתי בת 18 בכיתה י"ב ובמגמת קולנוע וטלוויזיה, חפרתי על זה כבר יותר מדי, אבל מאוד אהבתי את כל העולם הזה של היצירה, ורציתי מאוד להשפיע, רציתי מאוד לתת סיי, כאילו לעזור לאנשים, לתת להם טיפים, לשמש כמו אחות גדולה, רציתי לעשות שינוי בעולם. אני יודעת שזה נשמע משוגע, כאילו
זה נשמע יותר מדי, כאילו, איך תעשי שינוי בעולם? זה, את כולה בן אדם אחד, וכאילו, מה, אחותי? אבל אני רציתי לסחוף אנשים שאני אוכל פשוט לקחת אותם מנקודה כזאת נמוכה בחיים שלהם, לנקודה כזאת גבוהה בחיים שלהם, ובעצם לתת להם השראה ולתת להם מוטיבציה, או לתת להם כוחות להאמין בעצמם. ובהתחלה, באמת כאילו על הדרך התחלתי לעשות כל מיני סרטונים של לימדתי איך להיות שחקן, גם יש סדרה כזאת בערוץ הראשי שלי, ועם הזמן פשוט מה עם הזמן? וואי, אתם רואים? יש לי, אני לא יודעת אם אני אעשה קאטים לפודקאסט הזה, אבל בכל מקרה גם עשיתי המון סרטונים שאני נותנת טיפים בחטיבה, בתיכון, כל מיני, כאילו באמת הייתי עושה סרטונים מכל מיני סוגים, והבנתי שאני לא רוצה להיות רק ביוטי, אני רוצה מעבר, ובאותה תקופה זה לא היה פופולרי, כאילו תוכן פרי סטייל זה לא משהו שיוטיוברים היו עושים בדרך כלל. בדרך כלל הבנות היו עושות ביוטי, הבנים היו עושים גיימינג, והיו כאן ומשהו פה שם בקטנה יוטיוברים שהיו עושים פרי סטייל, אבל לא הייתה בת שהייתה עושה פרי סטייל, סליחה. ואני רציתי גם לעשות כאילו כל מיני סרטונים, לא רציתי לעשות רק ביוטי. אז באמת אמרתי, מיכל, הדבר שאת הכי אוהבת לעשות זה לשחק. את רוצה לשחק עוד, את רוצה ליהנות מזה, כאילו, בקטע ליהנות מהמשחק. כי באיפור מאוד נהניתי, אבל זה לא סיפק אותי כמו שמשחק מספק אותי. ואת רוצה לעשות עוד מלא מלא תכנים, אז למה שתהיי מקובעת? כאילו, את הרבה מעבר לאודם ומסקרה, את, כאילו, יש לך כל בן אדם, יש לו עולם ומלואו, כאילו, גם אתם. והחלטתי לצאת מהקופסה, ופשוט לעשות פרי סטייל, ואני זוכרת שהעליתי את הסרטון הראשון שלי, שטויות שביוטריות, שיוטיובריות יופי אומרות משהו כזה, וזה היה סרטון הומוריסטי, והייתי ממש בהלם, שהצופים אהבו את זה, כאילו הייתי בטוחה שהם לא התחברו לזה, ופשוט אמרתי, וואו, כנראה שזה הייעוד שלי, לעשות פרי סטייל, לעשות סרטונים מצחיקים, תוך כדי גם טיפים, תוך כדי, אתם יודעים, ואז בהמשך גם התחילו להיות אתגרים, והתחילו להיות מוקבנג, ועוד מלא מלא סוגי תכנים, פשוט הרגשתי שאני עושה את, כאילו שהצלחתי כזה, אתם יודעים, לגעת בכל העולמות. אז המשכתי לעשות פרי סטייל, ואז פתאום, אני לא רוצה לקחת כאן קרדיט ולהגיד, אני הראשונה שעשתה פרי סטייל, כאילו, אני לא יודעת אם היו בנות שעשו לפניי, כי אני באמת לא זוכרת, אבל אני כן חושבת שאני בין הראשונות, אולי אני הראשונה, אני לא באמת, אתם יודעים, זה היה מזמן, זה היה כאילו, ב-2013 פתחתי את הערוץ, ב-2014 או 2015 שיניתי את התוכן, משהו כזה, לא באמת זוכרת. אז הנקודה שלי זה שפתאום, לא פתאום, אבל הרבה הרבה יוטיוברים התחילו להפוך את הערוץ שלהם מגיימינג לפרי סטייל, מביוטי לפרי סטייל, מבישול לפרי סטייל. כאילו פתאום זה נהיה כל כך פופולרי פשוט לגעת בכל נושא, ולא רק בנושא אחד, וזה הכי מדהים שיש בעיניי. אני מאוד אוהבת ערוצי פרי סטייל, אני לא אוהבת שבן אדם על נושא אחד,
אבל כן לפעמים אני אוהבת לסדר לעצמי את הראש, כאילו אם אני רוצה לצפות במישהו שעושה בישול, אז אני כן ארצה לראות רק סרטוני בישול ממנו, זה תלוי, זה לגמרי תלוי. אז וואו, אני כאילו חפרתי עד עכשיו ועדיין לא הגעתי לנקודה השנייה, שלישית, עזבו. בכל מקרה, אז התוכן שלי עם השנים משתנה. ומן הסתם שגם אני עם השנים השתניתי והתבגרתי. ואם הייתם שואלים אותי פעם, כאילו, סליחה, אם הייתם אומרים לי פעם שאני אשתנה, אני הייתי אומרת לכם, אנשים לא משתנים, אנשים נשארים אותו דבר. אז כאילו, לא הייתי עושה את זה בקול הזה, ממש לא. אבל אני תמיד האמנתי שאני לא אשתנה, שאני כאילו אשאר אותו דבר, אבל מן הסתם שמשתנים, עוברים דברים בחיים, דברים קשים, דברים טובים, אני מתבגרת, כאילו, בואו, מיכל של גיל 18, זה לא מיכל של גיל 26, אני בת 26 ואני כל הזמן לא מצליחה לעכל את זה. וואו, אני לא מרגישה בת 26, וטוב, אין מה לדבר על זה עכשיו. אני עדיין מרגישה בת 20, אני חייבת להגיד לכם. אז גם כשהגעתי ליוטיוב, אני חושבת שהרבה מהיוטיוברים הוותיקים יסכימו איתי, שלא חיוונו לאף קהל. אתם יודעים מה? אני אדבר בשם עצמי. לא חיוונתי לקהל. לא חיוונתי לקהל צעיר, לקהל בוגר, לקהל, לא יודעת. לא חיוונתי לגילאים. פשוט העליתי סרטונים שאני אוהבת לייצר. כאילו, אולי יש כאלה שיגידו לכם שהסרטונים שהעליתי, כאילו, מה זה אולי? כל מי שתשאלו אותו יגיד לכם, מיכל מצוב היא מעלה סרטונים לילדים. עכשיו, אני חייבת להגיד בלי קשר שאני מתה על ילדים, ואני כל כך שמחה שהרבה מהקהל שלי הוא ילדים, כי אני חושבת שילדים הם כל כך כנים, גם בני נוער כנים וגם מבוגרים, אבל משהו בילדים הוא כל כך טהור ואמיתי כזה, כאילו הם, לא יודעת לתאר, אני לא יודעת להסביר, לפעמים אין לי מילים, אבל הם פשוט, אני פשוט שמחה שזכיתי בקהל הזה, וגם בקהל הבוגר יותר, שבא עם הזמן, עם השנים, רגע שנייה, כבר נהיה לי בגרון. ומה שרציתי לומר זה שכשאני העליתי סרטוני אתגר 24 שעות, לא חיוונתי לזה שבחורה בת 30 תראה את זה, וגם לא חיוונתי לזה שילדה בת 12 תראה את זה. אמרתי, מי שרוצה לראות את זה, שיראה את זה, כאילו בכיף, באהבה. אני לא חושבת שצריך להגדיר את הגיל לסרטון כזה, כי זה סרטון שהוא כזה מתאים לכולם. אתם מבינים למה אני מתכוונת? אין שם איזה משהו, אתם יודעים. אז זה כאילו, אני יכולה להגיד לכם שאני בחורה בת 26, אני כן חושבת שאני אוהבת דברים יותר ילדותיים, כאילו לראות. זה לא אומר שאני בן אדם ילדותי, כאילו אני פשוט תמיד התחברתי לתכנים יותר צעירים, אני מאוד אוהבת לראות אתגרים, ואני גם מאוד אוהבת לראות סרטון של מישהי חופרת במוח כמו עכשיו. אז זהו, אז אני חושבת שתוכן, התוכן לפחות שאני תמיד ייצרתי, היה מיועד לכל אחד. כאילו, לא משנה אם את בת 10, או אתה בן 18, ברוך הבא, כאילו, תצפו, תהנו, זה הכי חשוב, ותשאירו תגובה, תגידו מה חשבתם, כי אם יש משהו שאני ממש אוהבת
לעשות ביוטיוב זה לקרוא את התגובות שלכם. ומנסה לענות לכמה שיותר, לעשות לבבות. אבל כן, בכל מקרה, אינטראקציה זה הכי כיף ביחד איתכם. כי זה גם למה אני אוהבת לעלות את הפודקאסט לכאן, כי אני מקבלת את התגובות שלכם, וזה מאוד מעניין מה שאתם רושמים לי. ואני חייבת להגיד שאתם חכמים בטירוף, כאילו לא בקטע מתחנף או משהו כזה. התגובות שקיבלתי על הפודקאסט הקודם, היו מדהימות בקטע שאני זוכרת שאמרתי לחברים שלי, וואו, אני זכיתי באנשים, כאילו, צופים, בני אדם, אתם מבינים, כאילו, בקהל כל כך חכם ואינטליגנטי, ואני זוכרת שכאילו, גם חלק מכם שרשמתם לי, שאתם בני, כאילו, 11, וגם כאלה שרשמו לי שהם בני, לא יודעת מה, 24, אז אמרתי, וואו, הם כאילו, כל כך חכמים, קיצר, אוקיי, שוב פעם אני חופרת, כן, טוב. אבל בכל מקרה, אז שתדעו שהתגובות שלכם באמת, אני לוקחת אותם ללב בקטע טוב, כן? גם אם אתם נותנים לי ביקורת, זה ממש סבבה תמיד לתת לי ביקורת, תרגישו חופשי. זה היופי בפודקאסט. זאת אומרת, בכללי תרגישו חופשי, כי אתם יודעים, צריך לדעת לקבל ביקורת. אז תודה לכל מי שמגיב, ומחכה כבר לקרוא מה תרשמו. אני מצטערת, אני אכלתי מקודם, ובגלל זה אני כל שנייה צריכה לשתות מים, כי יש לי כזה, אתם מכירים? לא משנה. אז כל הזמן אמרו לי עם השנים, גם בריאיונות וגם חברים לא מהתעשייה, וגם סתם אנשים שהייתי מדברת איתם, היו אומרים לי, וואי, איזה מדהים זה מיכל, את קולטת ש הצופים שלך גדלים איתך, ואף פעם לא ייחסתי לזה חשיבות, שוואלה יש כאלה שבאמת גדלים איתי, כאילו יש כאלה שהם איתי עוד משנת 2013, יכול להיות, כאילו אני בטוחה יש מלא שעזבו וכבר לא צופים בי, וזה לגיטימי ובסדר, מלא, נפל פה השפתון, וזה בסדר, אבל כאילו לא חשבתי על זה באמת שוואלה, נכון, הרבה מכם גדלים איתי, יש כאלה שצופים בסרטונים שלי שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, כאילו וואו. וגם תמיד אחרי שאומרים לי את המשפט הזה, שואלים אותי, את לא חושבת שאת צריכה לעשות תוכן קצת בוגר, בגלל שהקהל שלך גדל איתך? וזאת שאלה שאף פעם לא ידעתי לענות עליה, כי פשוט עשיתי תוכן שאני אוהבת, כמו שאמרתי לכם, לא באמת חשבתי על אם הקהל שצופה בזה בוגר או לא. ואני גם יודעת שיש הרבה חדשים שהצטרפו, זאת אומרת, אני יכולה לגדול עם התוכן ולעשות תוכן יותר בוגר, אבל מצד שני, יש גם המון קהל צעיר שכאילו, אתם יודעים, אם אני אעשה תוכן בוגר, אני לא בטוחה שהקהל הצעיר ייהנה מהתוכן הבוגר הזה, ומצד שני, מה זה תוכן בוגר? אתם מבינים? כי יש הרבה תכנים בוגרים שאני לא רוצה ליצור, כי זה לא דברים שמעניינים, לא הצלחתי לדבר. זה לא דברים שמעניינים אותי. זאת אומרת, יש נושאים שאין לי בעיה להיפתח, לפתוח אותם איתכם, ויש נושאים שיש לי בעיה ולא בא לי לדבר עליהם, וזה בסדר. ועכשיו שאני חושבת על זה, תוכן בוגר, זה תכלס הפודקאסט הזה,
כי זה תוכן שהוא יותר רציני, שהוא יותר, לא חייב רציני, אתם יודעים מה? אבל זה תוכן שהוא, לדעתי, כשאומרים לי תוכן עמוק, אני ישר חושבת, עמוק אמרתי? וואו. כשאומרים לי תוכן בוגר, אז אני חושבת על תוכן עמוק. זה מה שרציתי לומר. לחיים. אז רק לאחרונה התחלתי לחשוב על זה. והרגשתי, מה זה הרגשתי? אני מרגישה כבר חודש, חודשיים, לא יודעת, תקופה מסוימת, שאני כבר לא מחוברת לתוכן שיש לי בערוץ הראשי. נכון שהרבה פעמים שאלו אותי, גם בפרטי וגם בשאלות תשובות, איזה ערוץ את יותר אוהבת? הערוץ ולוגים או הערוץ הראשי? אני לא מאמינה שאני הולכת לענות על זה. אז בהתחלה הייתי מכחישה והייתי אומרת הערוץ הראשי, זה לא מה שאמרתי. הייתי אומרת שני הערוצים, כי כל ערוץ מביא משהו אחר. אבל זה לא נכון. אני הבנתי שהכחשתי. זה לא נעים, כי שניהם בייבי שלי, כאילו גם הערוץ הראשי וגם הוולוגים, זה כאילו הראשי הוא האח הבכור, שזה כאילו אני, כי אני אחות בכורה, והוולוגים זה האח השני, ולומר את זה בכל רם, אני מרגישה כאילו זה מוציא אותי רע, כאילו, אני גם לא רוצה לפגוע באיזשהו מקום בצופים שאוהבים את הערוץ הראשי, כי אני יודעת שכאילו, מן הסתם יש כאלה שיותר אוהבים את הערוץ הזה, יותר אוהבים את הערוץ הזה, כאילו כל אחד והעדפות שלו, אבל לא נעים לומר, הערוץ שאני יותר אוהבת זה ערוץ ולוגים, כאילו, על אמת, זה משהו שאני מרגישה כבר הרבה זמן. חייבת לומר, כשהערוץ ולוגים נפתח, הוא לא היה הכי אהוב עליי, אבל כאילו הוא היה אהוב עליי באותה מידה, ואז עברתי דירה ופתאום התחלתי יותר, אתם יודעים, יכולתי פתאום לעשות הכל כי זה הדירה שלי, אז פתאום עשיתי איזה ולוגים שבא לי בלי הגבלות ובלי כלום, ופשוט התאהבתי בערוץ ולוגים וזה הפך להיות המקום שלי להרגיש הכי פתוחה בעולם, ואני לא נשרפתי מערוץ ולוגים אף פעם למעשה, תמיד הרגשתי שלמה, כי התוכן בערוץ ולוגים זה פשוט ולוגים מהחיי היום יום שלי, ופודקאסט. אז הערוץ הראשי זה לא שאני לא אוהבת אותו, זה הערוץ שבניתי במשך 8 שנים, באתי לומר בנה אותי, אבל זה לא נכון כי אני בניתי אותו. אבל מה שכן, שמה הערוץ הזה הוא הערוץ שבעצם בניתי שם קהל, הכרתי המון מכם, ואני לא רוצה לאבד אותו, אני לא רוצה לפרוש משם או למחוק אותו, ממש לא, כאילו, זה אני יודעת שזה נשמע כאילו אני לוקחת את זה ממש כבד, אבל מבחינתי זה כמו, כאילו אמרתי לכם, זה עבודה, זה, אני מרגישה שאני, כאילו משהו שבניתי כל כך הרבה זמן, פתאום אני מסתכלת עליו בצורה אחרת, ולא בא לי, לא בא לי, כאילו בא לי להסתכל עליו בצורה כמו הפעם הראשונה, כמו ההתאהבות הראשונה, שיהיה לי פרפרים בבטן, שאני ארגיש שאני מאוהבת בערוץ הזה. ואני יודעת שהכל אפשר לשנות. אני לא צריכה, כאילו, אין לי מה לבכות, אין לי מה עכשיו לעשות סצנות. הכל בר שינוי. והחלטתי שאני פשוט אעשה שינוי.
אז כמו שאמרתי, הרבה מהתוכן שאני מסתכלת עליו בערוץ הראשי, היום אני כבר לא מחוברת אליו. אני לא אגיד שאני לא אוהבת אותו, כי אני ממש אוהבת לעשות מרתון לסרטונים הישנים שלי, אבל פשוט כבר לא ממש בא לי לצלם את הסרטונים האלה, לא בא לי לכתוב אותם, כאילו בא לי דברים חדשים, בא לי תוכן חדש. ועכשיו, זה לא כל התוכן, זאת אומרת, יש מלא סרטונים, יש מלא סוגי תוכן, שבכיף אני אמשיך לייצר בערוץ הראשי, כי אני באמת אוהבת את זה. אבל גם יש הרבה שזה כבר לא אני, זה כבר לא מיכל, זה היה של מיכל משנת, לא יודעת, לפני שנה, 2019, 2018, אבל מיכל של 2021, כאילו אני מרגישה שהתחלתי להרגיש את זה בשנת 2020 ומאוד הכחשתי, ועכשיו זהו, כאילו אני כבר מודה בזה שאני כבר לא אוהבת לייצר את התוכן הזה, ויכול להיות שפתאום אני אגיע לגיל 30 ואני אגיד וואלה, בא לי לייצר את התוכן שלא הייתי מחוברת אליו בגיל 26. יכול להיות. כאילו, אני לא יודעת, אני לא עכשיו רוצה, אתם יודעים, לחתוך ולהגיד זהו, אני לא עושה את זה יותר בחיים. Never say never, כמו שג'סטין ביבר אמר. ואני באמת לא אגיד שאני בחיים לא אייצר את התוכן הזה יותר. אני פשוט כן אגיד שכרגע זה לא תוכן שאני רואה את עצמי עושה. ולמה אני כזה דרמטית? כי אני לא דרמטית, זה בא לי אוטומטית. לא יודעת למה, אוקיי, עזבו. כי פשוט אני רוצה ללכת לכיוון אחר לגמרי. ואני מרגישה ש תוך כדי שכתבתי מלא סרטונים חדשים לערוץ הראשי בנושאים ותכנים חדשים, אז הבנתי כמה שאני עבודה וכמה שאני מבולבלת. אני פשוט הייתי בסלט, כאילו ממש סמטוחה בראש. ופשוט לא יודעת איך לסדר את זה, איך פשוט לקחת הכל, להעמיד בשורה, ומיכל, א', ב', ג', לא ת', ע', ס'. ואני רוצה עוד טיפה לגעת במעבר דירה. כשאני עברתי לגור עם ניקיטה, ב-2020, ליטרלי לפני כמה חודשים, כמעט שנה, כמעט, עוד לא. אז לא ידעתי שאני אשתנה כל כך. לא חשבתי שלעבור לגור לבד, כאילו עם בן זוג, כל כך ישנה אותי. ויבגר אותי בעיקר, זה וואו, לא שאני מרגישה עכשיו, אתם יודעים, איזה סבתא או משהו, אבל לא חשבתי שאני פתאום אהיה כזה כמו אמא אבא, אתם יודעים, לא חשבתי, למרות שאין לי ילד, כן, אבל אמרתי, טוב, מעבר דירה, כאילו, מה זה כבר ישנה בחיים שלי, חוץ מזה שאני צריך לעשות כביסה וכלים. אז גרל, זה שינה הרבה. וגם, חוץ מזה שזה חיזק את הקשר שלי עם ניקיטה, וזה כאילו פרק בפני עצמו, זה לדעתי יהיה מדהים לעשות איזה פודקאסט. אז המעבר דירה
וגם אני רוצה לתת מחיאות כפיים סוערות ל-2020, השנה הכי אהובה עלינו, לא באמת, אבל עד כמה שהשנה הזאת הייתה קשה לכולנו, אני חושבת שהרבה מאיתנו יכולים להסכים עם זה, שזה שינה בנו מלא נקודות מחשבה, שזה גרם לנו להבין מלא דברים חדשים, ו-2020 גרמה לי להבין כמה שאני אוהבת לדבר, לא שלא ידעתי את זה לפני, אבל כאילו כמה אני אוהבת להיות עמוקה בדברים שאני אומרת, ושאין לי בעיה לפתוח נושאים, וזה גרם לי להבין כמה שהתוכן שלי הוא לא שם, כאילו, התוכן שעשיתי, ואני מדברת על זה בלשון עבר, כי זה לא תוכן שאני ארצה לחזור עליו, כאילו יש כאלה תכנים שכן, כמו שאמרתי. אבל התוכן שעשיתי, זה לא כאילו אותו דבר, זאת אומרת, איבדתי את הנקודת מחשבה שוב, אומייגד. אוקיי, נזכרתי. אני כל הזמן רציתי לעלות לאנשים חיוך על הפנים, על אמת, באמת, כאילו, כשאני רואה אנשים מחייכים או צוחקים מהתוכן שלי, או רושמים לי בתגובות, אומייגד, אני חוזרת מהבית ספר, אני רואה את הסרטון שלך, זה מעלה לי חיוך על הפנים, או אומייגד, את לא מבינה, עבר עליי יום רע, ופשוט אני כל כך צחקתי מהסרטון שעשית, או אין לי מושג, זה כל כך ממלא אותי, ואני כל כך שמחתי לגרום לאנשים לחייך, ולגרום להם לצחוק, ופשוט שהם ישכחו מהחיים שלהם, כאילו מכל הבעיות, ויהיו במציאות אחרת, יהיו פשוט כזה בריחה מהמציאות, נקרא לזה ככה. והבנתי שאני יכולה לעשות את התוכן הזה, כאילו תוכן שמעלה חיוך, גם אם אני אעשה תוכן רציני, זה עדיין כאילו מעלה חיוך, או גורם לאנשים להבין דברים, או אנשים שיכולים ככה להתחבר אליי. אוי גאד. דיברתי יותר מדי והקול שלי כזה. וואו. הגרון שלי. נראה לי מחר אני אהיה צרודה. בכל מקרה. וזה מוביל אותי לנקודה הבאה, שאני מרגישה כבר שלא בא לי לשחק את הדמויות שלי. וכל הדקות האלה הגענו סוף סוף לנקודה שהכי הייתי לחוצה להגיד לכם, כי אני יודעת שאני מאכזבת המון אנשים, אני יודעת שאני מאכזבת המון צופים שלי שאוהבים את הדמויות האלו, ואני יודעת שזה רק דמויות, כאילו, בואי מיכל, לא צריך כל כך לקחת ללב. אבל אני לא חושבת, כאילו, אולי אתם כן תבינו, אבל הדמויות שבניתי, זה פשוט גרם לי לברוח מהמציאות של עצמי, להיות בן אדם אחר, לא תמיד כל הזמן להתעסק בי, אלא להתעסק גם בדמויות אחרות. ונראה לי הדמות הראשונה שנוצרה הייתה, או שזה היה מיכאל, כאילו הבן, או שזאת הייתה מיכל הסנובית, ואז בהמשך מיכל הקטנה, דודה לורה, האימא, כל מיני, אני כבר לא עומדת בקצב. ו זה פשוט היה לי כל כך כיף לשחק משהו שאני לא. זה איזה כיף לעלות סרטון שלא קשור באופי שלי. ובלי קשר, אני תמיד אהבתי לשחק, למדתי משחק, תמיד רציתי להופיע בהצגות, הייתי עושה מלא אודישנים ותמיד הייתי לא מתקבלת. אבל זה פשוט נתן לי את הבמה שחיפשתי
לשחק דמויות, כי כל הזמן הלכתי ועשיתי אודישנים וקיבלתי לא, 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 ווואלה זה כאילו עצבן אותי, כי אני רציתי לקבל כן, אז אמרתי מיכל, את לוקחת את עצמך ואת אומרת לעצמך כן, התקבלת לאודישן, ומה שעשיתי זה פשוט לכתוב תסריט של מערכון, לכתוב דמויות, לכתוב את האופי של כל דמות, כמו שמלמדים אתכם בחוג למשחק, ולשחק את זה, ואחרי זה לצלם, לערוך, ולעלות את זה ליוטיוב. ואני לא חשבתי, באמת הדבר האחרון שהיה עולה לי בראש, ושאנשים יאהבו את הדמויות, וירצו עוד סרטונים עם הדמויות, וזה היה לי כל כך מדהים, כי וואו, הצלחתי לא לשים את עצמי בסרטון, ולקבל אהבה מטורפת ותמיכה של אנשים שאומרים, יו, זה קורה מצחוק, את חייבת להמשיך, ויו, זה גאוני, וכאילו, ואני אומרת, וואו, עשיתי פה משהו, אז בוא נמשיך, כאילו, אנשים אוהבים את זה, ואני מאוד אהבתי את זה, כאילו, אני חייבת להגיד, אולי זה ישמע טיפה עצוב, אני לא יודעת. הרבה פעמים היה לי יותר כיף לשחק את הדמויות מאשר להיות אני. זאת אומרת, היו פעמים שאמרתי, אין לי כוח לעשות סרטון שזה אני, כאילו סרטון מיכל מצוב. בא לי היום פשוט סרטון עם הדמויות, והרבה פעמים העליתי כל כך הרבה מערכונים, שכאילו אמרו לי, די מיכל, את מגזימה. וכאילו מערכונים של הדמויות, גם לפעמים זה לא היה של הדמויות, זה היה סתם מערכונים, אתם יודעים, לא יודעת, שקרים של אמהות, או שזה היה בעיות של בנות, אני לא זוכרת כבר איזה סרטונים עשיתי, אבל היו גם מלא שלא היו של הדמויות, וזה היה סתם מערכונים. לא חשבתי שזה ככה יצליח, כאילו, זאת הייתה הפתעה. ופשוט עם הזמן זה נהיה יותר ויותר גדול בקטע שכבר הרגשתי וגם קיבלתי תגובות כאלה, זה לא שאני רק הרגשתי, אנשים שאומרים, ואני יודעת שהם לא אומרים את זה בקטע רע, כאילו אני יודעת שיש כאלה שאומרים את זה בתמימות או לא חושבים יותר מדי כשהם אומרים את זה, אבל הרבה פעמים קיבלתי תגובות של תעשי עוד סרטונים עם הדמויות שלך, אנחנו אוהבים את הדמויות שלך כאילו יותר ממך, או זה היה כזה, אני הכי אוהבת את הסרטונים של הדמויות שלך, ואז היו פעמים כזה, את מי אתם הכי אוהבים? מיכל מצוב, מיכל הקטנה, מיכל הסנובית, ותמיד זה היה כזה מיכל הסנובית. מיכל הקטנה, מיכל הרגילה בקושי, שזה כאילו, מיכל מצוב גם בקושי, זה תמיד כאילו מיכל הקטנה ומיכל הסנובית, היו המנצחות, הן כאילו כזה נתנו לי נוקדאון. ואז התחלתי להרגיש שאני לא, כאילו, לא יודעת, שאוהבים אותן יותר ממני, מן הסתם, אבל גם שאני קצת מאבדת מעצמי, כאילו, מה איתי? זאת אומרת, הערוץ הזה זה פרי סטייל, זה לא הדמויות. עד כמה שאני אוהבת את הדמויות, והיה לי מאוד כיף לשחק אותן ולחיות אותן, ממש. אני כבר הגעתי לנקודה שסוג של נמאס לי כזה. אין לי כוח יותר לשחק אותן. אולי אני צריכה להמציא דמויות חדשות, אבל לא. זה סתם היה תירוץ, כאילו, אולי צריכה לחשוב על דמות חדשה. לא. אני באמת רוצה פשוט להיות אני, כאילו, לא בא לי לשחק דברים אחרים. אם אני ארצה לשחק דברים אחרים, אני אלך לטלוויזיה ואני אשחק, או לא יודעת,
כאילו, כרגע זה לא משהו שאני רואה את עצמי עושה ביוטיוב, ואני באמת מתנצלת, כי אני יודעת שיש הרבה מכם שכן מקשיבים לפודקאסט, ורשמו לי מתי תחזירי את הדמויות. אני מצטערת, הן לא הולכות לחזור. לפחות לא בשנים הקרובות. זאת אומרת, מה זה בשנים? יכול להיות שפתאום שנה הבאה אני... זהו, אתהפך ואגיד, וואו, בא לי לחזור, אתם מבינים? אבל כרגע אני לא רואה את עצמי עושה את זה. אני מרגישה שהדמויות הן היו שלב מאוד משמעותי בחיים שלי, ואני חייבת להן תודה ענקית, כי הן קידמו אותי, ואני חושבת שהרבה מהאנשים נרשמו לערוץ הראשי שלי בגלל הדמויות. אבל אני כבר לא בשלב הזה בחיים, אני מרגישה שהתבגרתי, אני מרגישה שהדמויות הן כבר לא... הדמויות הן תמיד יישארו באותו גיל, הן לא בוגרות, כאילו... פשוט... זה לא שהם... אני יכולה להגיד לכם שאני צופה, כמו שאמרתי, אני צופה גם בתוכן שהוא יותר ילדותי, ואני, כמו שאמרתי, זה לא... זה לאו דווקא עניין של גיל, זאת אומרת, אני חושבת שגם בחורה בת 22 תהנה לצפות במערכון של מיכל הקטנה, כאילו כל אחד מסתכל על זה בצורה אחרת, יש כאלה שמסתכלים על זה בצורה של איזה קרינג' ויש כאלה שמסתכלים על זה בצורה של איזה מצחיק, או אני יכולה להגיד לכם שאני כשהייתי ילדה הייתי אוהבת לצפות בערוץ הקניות, אני לא יודעת אם זה עדיין קיים, רק בגלל שזה היה כל כך דבילי, איך שהם היו מקדמים את המוצרים. אומייגאד, תראו את העת הזה. הוא גם עושה קליקים. עכשיו, 50 ש... כאילו, אתם מבינים לאן אני חותרת? אז אני למשל אוהבת לצפות בתכנים קרינג'ים, כי זה מצחיק אותי. כאילו, זה... וזה לגמרי לגיטימי. אז... אני רוצה להפסיק לחשוש, ועצם זה שאני מצלמת את הפרק הזה, סוף, סוף, באמת, וואו, אתם באמת לא מבינים כמה דחיתי ודחיתי ודחיתי, אמרתי די, מיכל, די, תדברי על זה כאילו, באמת, כאילו אם לא תעשי את זה עכשיו, אז מתי תעשי את זה? ו... אני כן חוששת, ואני לא אשקר לכם, בתור יוצרת תוכן, אנחנו תמיד חוששים, מי שיוצר תוכן בטח מבין, זה באמת לא משנה כמה קהל יש לכם, זה לא משנה, זה יכול להיות רשום אחד או מיליון רשומים, זה לא משנה. כי יוצר תוכן, אתה תמיד מפחד, לא תמיד, אבל... יש לך חששות של אם לא יאהבו את זה, אם לא ירצו לראות את זה, אם... לא יודעת מה, יעזבו אותך, אם, כל מיני אם. אז אני כן רוצה לשתף אתכם שיש לי חששות שהרבה מהאנשים שיראו את התוכן החדש שאני רוצה לייצר לא יאהבו את התוכן, ושאני אאבד הרבה צופים שהיו איתי במשך שנים, או שהצטרפו על הדרך. ואני מפחדת לאבד את מה שבניתי במשך כל כך הרבה זמן, בערוץ הראשי. אבל זה צריך לקרות, כי אם אני לא אעשה את השינוי הזה עכשיו, אז מתי אני אעשה את זה? אני לא רוצה לחיות ב... בעולם כזה של שקר, ואני לא רוצה ליצור תוכן רק בשביל הקהל, אתם מבינים? כאילו, שאני לא רוצה לעשות תוכן רק בשביל שהוא יצליח, אתם מבינים למה אני מתכוונת? אני רוצה לעשות תוכן גם שאתם תאהבו ושהוא יעזור לכם, אבל גם שאני אוהב ושהוא יעזור לי, ואם התוכן הזה לא יצליח, או לא... יקבל מספיק פרסום, או שאני לא אקבל עליו מספיק כסף, אז לא אכפת לי, כאילו,
אני רוצה ליהנות מהתוכן, ושאתם תיהנו ממנו, זה לא, שלא תחשבו עכשיו שלא אכפת לי מכלום, ואתם יודעים, זה לא שאני אומרת, לא אכפת לי לא להצליח, כי כל אחד רוצה להצליח, כל אחד רוצה להרוויח כסף, כל אחד רוצה לדעת שהוא טוב במה שהוא עושה. ואני אף פעם לא רציתי להיות במקום הזה של לחשוב רק בשביל הקהל שלי, כי אני רוצה גם לחשוב בשביל עצמי. זאת אומרת, אני רוצה שגם אתם תיהנו ושזה יעזור לכם, וגם כמו שאמרתי, שאני ארגיש שלמה ושיהיה לי טוב, כי אם אני אעשה תוכן שאני לא אוהבת, אני אסרף בקטע שבסוף מה שקורה עם אנשים, כאילו עם יוצרי תוכן שממשיכים לעשות משהו שהם לא אוהבים, הם פשוט פורשים. ואני לא יודעת כאילו לגבי הארץ, אבל אני יודעת לגבי חול, שהרבה מהיוטיוברים פרשו, כי הם כבר לא נהנו מהתוכן שהם עשו, הם כבר הרגישו שהם ייצאו את זה, ואני לא רוצה להיות שם, אתם מבינים? ובגלל זה החלטתי פשוט לעשות כזה סוויץ', פשוט הגיע הזמן, אם את רוצה לשנות את התוכן, אז תשני ותפסיקי כל הזמן לפחד ולשים את המחשבות שלך בסלט מטורף. אז מה שאני בעצם רוצה להגיד זה שאני הולכת לשנות את התוכן שלי, לא ב-180 מעלות, כי כן יש המון תכנים שאני כן חושבת שהם בוגרים או מגניבים, לא יודעת, כאילו, זה פשוט שיש תכנים שאני רוצה להשאיר בערוץ הראשי ויש כאלה שלא, וכרגע התכנים שאני לא רוצה להשאיר בערוץ הראשי, זה תכנים שאין להם ערך מוסף, שהם פשוט רק מצחיקים או רק כזה כיפים נקרא לזה, לא יודעת איך להגדיר את זה, אבל הדמויות, אני לא רואה את עצמי עושה אותם יותר, המערכונים גם לא, סוגים של אנשים, שטויות, משפטים של מה עוד, אני כבר לא זוכרת, העליתי יותר מדי סרטונים לערוץ הראשי בכל השנים האלה, לא יודעת, אתגרים של 24 שעות, אין לי בעיה נגיד לעשות אתגר 24 שעות של משהו עם ערך מוסף, משהו שילמד, אבל לא בא לי לעשות משהו שהוא כאילו אין לו כל כך חומר למחשבה, אתם מבינים? והתכנים שאני כן רוצה להשאיר זה תכנים שיותר דיברתי בהם, שהבאתי את עצמי, ביניהם גם מוקבנג, כי שם באמת שפכתי המון. מה עוד? וואי. אני גם לא יודעת אם אני רוצה להשאיר את חושפת את הסודות שלכם. אני מרגישה שמיציתי את זה טיפה. אני לא יודעת, אני עדיין חושבת על זה, כאילו, לפעמים אני אוהבת, לפעמים לא, זה כל הזמן כזה משתנה. אני רוצה להשאיר את ה-ASMR, זה תוכן שאני, אם תיכנסו להרשמות שלי ביוטיוב, אתם תהיו באלם, אבל 90% זה ASMR, סבבה? אני, הרבה פעמים, תוכן שאני רואה, זה גם תוכן שאני אוהבת לייצר, ובגלל זה אני גם רוצה לעשות את זה. בא לי לעשות המון תכנים של טיפים, המון תכנים שאני נותנת לכם מידע וידע מהחיים שלי, מדברים שעברתי, מהצבא, מהתיכון, מהחטיבה, מהיסודי, מכל מיני סטורי טיים שקרו לי שיש להם מסר שעומד מאחורי זה, משהו שאומר משהו, וכל מיני תכנים שיגרמו לכם להגשים את עצמכם, או פשוט תמיד גם הקטע
הקטע לפני שפתחתי ערוץ ביוטיוב, תמיד הייתי כאילו, תמיד הייתי ילדה שאוהבת לתת טיפים, שאוהבת לעזור לחברים שלה בקטע, כאילו, לתת עצות, ותמיד הייתי גם רושמת כל מיני, נגיד סתם, איך להתכונן למבחן, או איך להגשים את עצמך, או כל מיני, תמיד אהבתי את הדברים האלה, ואני מרגישה שיותר מדי נבלעתי לתוכן המצחיק, שסוג של איבדתי את הרבה הרבה מהאופי שלי, כי לא כל האופי שלי זה רק צחוקים, יש גם את החצי השני, החצי היותר עמוק, ובא לי להשתמש בו. אני חושבת ש-2020 לימדה אותי כמה שאני חייבת להשתמש בידע שלי, ולתת עוד, ובחינם, אני לא הולכת לבקש מכם כסף או משהו כזה, אני לא עושה כאן קורסים או משהו, אני הולכת להביא לכם את מה שיש לי לומר, את הידע, את הטיפים, הכל בחינם, כי ככה זה יוטיוב, וזה היופי שאתם מקבלים פה תוכן פרי, כאילו, מה זה היה עכשיו? וואי, אני כל כך גאה בעצמי. שקלטתי את הפודקאסט הזה סוף סוף, כאילו כל הכבוד, מיכל, וואו, לא חשבתי שאני אצליח, הייתה לי הרגשה שאני אשתפן, ואני לא אדבר איתכם על זה בסוף, ואני גאה בעצמי, ממש. יש לי עכשיו חיוך כזה של גאה בעצמי, אני לא מצליחה להוריד אותו, תורידי מיכל, תורידי. אז מה שאני רוצה לומר זה שהפחד הזה של לא לספר את מה אתה מרגיש, או את השינוי שאני רוצה לעשות, זה כאילו זה לא מקדם אותי לשום מקום, זה להפך, זה רק משאיר אותי במקום, ובגלל זה גם לא העליתי לכם במשך יותר מחודש לערוץ הראשי, כי הרגשתי שאני מפחדת, וזה פשוט השאיר אותי במקום, כי אני רק חלמתי, אני כל הזמן חשבתי על יואו, כאילו, תתארי לך עולם שאת מייצרת עוד תוכן שאת אוהבת, וכאילו, למה תתארי לך עולם? למה לא פשוט זה העולם, כאילו, את לא צריכה לתאר, את פשוט תעשי את זה, כאילו, תפסיקי להישאר במקום, תקימי את עצמך, ותתחילי לעשות את זה, כאילו, למה את מחכה, באמת. זהו, אז די, אני מפסיקה לפחד, אני מפסיקה לחשוש, כן, נשרפתי מהיוטיוב, כל הכבוד, מיכל, אחרי 8 שנים, הגיע הזמן שתשרפי קצת, כי זה מלמד, זה מחשל, זה גורם לי לחשוב על דברים חדשים, זה נותן לי מוטיבציה לתוכן חדש. תחשבו על זה, כשאני אהיה בהיריון, וכשאני אתחתן עם ניקיטה, וכשיהיו לי ילדים, יהיה לי תוכן אחר לגמרי. כאילו, יש מצב שהתוכן שעכשיו אני רוצה לעשות לכם, הוא כאילו לא יהיה כשאני אהיה בהיריון, אתם מבינים? אז בעצם אני, כאילו, הכל משתנה, ככה זה החיים, אני מראה לכם את החיים שלי, את עצמי, אני עוברת תהליך, ויכול להיות באמת שאתם לא תאהבו את מה שאני אראה לכם, לא שאני מראה לכם איזה משהו, אתם יודעים, טרילילי, אבל יכול להיות שאתם לא תתחברו למיכל העמוקה. מי שבא, ברוך הבא, ומי שלא, אז לא, זה היופי, יש עוד מלא תכנים ברשת, וזהו. אז זהו. שורה תחתונה, כמו שאמרתי, אני לא פורשת מהיוטיוב, אני רק רוצה לשנות את הערוץ הראשי, אני עדיין בונה את זה, אני כבר כתבתי כמה סרטונים שיעלו ממש בקרוב סוף סוף, ואני סופר מתרגשת, ואני מחכה לראות מה
תחשבו על זה, ושינוי זה תמיד טוב, משנה מקום, משנה מזל, לא נראה לי זה מתאים לסיטואציה, אבל כאילו, אם אתם מרגישים שאתם תקועים בחיים שלכם, ושמשהו לא הולך לכם, או שאתם לא אוהבים יותר משהו, אז תשנו את זה, למה שתשאירו את זה? פשוט תשנו, שינוי זה לא מילה גסה, זה לא רע לשנות, זה לא רע להשתנות, יכול להיות שהשתניתי בדברים, כאילו, איך אני אגיד את זה? מן הסתם שאנחנו משתנים כל הזמן, מתבגרים כל הזמן, ויש דברים שהשתניתי שהם טובים, ויש דברים שהשתניתי שהם רעים. אבל ככה זה, כאילו, nobody's perfect, na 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 na, הנה מונטנה אמרה את זה הכי טוב. אז בנימה אופטימית זאת, אני אסיים את החפירה הזאת, מעניין אותי אם בכלל הקשבתם עד לכאן, כן, סורי אם זה היה ממש קודח במוח, אם הקשבתם עד לכאן, אז תגיבו לי את ורוד, וזהו. אני רק רוצה לומר ברשמיות ודרמטיות יתר, כי כזאת, סתם לא, אני לא. ביי מיכל מצוב הישנה, ושלום מיכל מצוב החדשה. למה אני מדברת לעצמי בשם מלא? קיצר, ביי מיכל הישנה, ושלום מיכל החדשה, וכמו שטיילור סוויפט אמרה, טיילור can't come to the phone right now. Why? Oh, because she's dead. למה אני פתאום שוכחת את המילים? אני פעם ידעתי את זה בעל פה. בכל מקרה, טיילור המלכה, סבבה? טוב, זהו. אז מקווה שנהנתם מהפרק הזה, ואם אתם רוצים לשמוע אותי חופרת עוד, אז תכתבו לי. ואם אתם לא הקשבתם לפרקים הקודמים, אני אשים לכם פלייליסט של כל הפודקאסט שנקרא פשוט אני, שזה פשוט פלצני, סתם. זהו, אוהבת אתכם מלא, ותודה שהקשבתם ושהייתם חלק מכל זה. מקווה שיהיה לכם אחלה יום. אז ביי.